נוכחות אינטרנטית היא כבר לא אסטרטגיה. זה צורך עסקי. עסקים ללא נוכחות אינטרנטית פשוט לא קיימים וחבל. כי זה לגמרי אפשרי. בוא לעקוף את המתחרים שלך. חברות צריכות להשקיע ב-UX, UI, PPC, SEO ועוד כל מיני שמות מפחידים. כבעל עסק אתה לא צריך להיות מומחה, וזה גם לא התפקיד שלך לדעת את כל זה. ב-HitSearch אנחנו עושים הכל בשבילך. אנחנו מספקים אתרים ותכנים מעוצבים בקפידה, אסטרטגיות דיגיטליות מבוססות על חקר שוק מעמיק, ואנחנו פה בשביל להגדיל את הנוכחות שלך באינטרנט ולייצר יותר לידים. HitSearch היא חברת שיווק דיגיטלית יצירתית עם משרדים בבנימינה. אנחנו נייצר לך אסטרטגיה דיגיטלית מבוססת על הייחודיות שלך. מדיה דיגיטלית היא מדיה אינטראקטיבית ומהירה, ובשביל זה אנחנו כאן. עם ניסיון של יותר מ2 עשורים, צוות מומחים ואינספור לקוחות קטנים וגדולים שהיה לנו הכבוד לעבוד איתם במהלך השנים. לראות אותם גדלים מעסק בהקמה לעסק יציב, עם זרימה מתמדת של לקוחות חדשים. לשמוע את בעל העסק מבקש מאיתנו לעצור את הקמפיינים כי הוא לא עומד בביקוש, זו תחושה מאוד מספקת, שאנחנו זוכים להרגיש אותה כמעט בכל עסק שאנחנו מקדמים. במחיר ללא תחרות אנחנו נהפוך את המותג שלך למותג ידוע ומוכר לקהל שלך. בכל מנועי החיפוש והפלטפורמות החברתיות. נבנה לכם אתר אינטרנט בעיצוב מוקפד, ידידותי למשתמש ומלא בתוכן מרתק. לבסוף אנחנו מתסרטים, מצלמים ועורכים את החומרים ומתאימים אותם לשימוש בכל הפלטפורמות באינטרנט. שיווק דיגיטלי דומה מאוד לבנייה. חלון הראווה שלך באינטרנט זה התפקיד שלנו. אנחנו נוודא שהחלון נקי ומעוצב ומשקף את החזון העסקי שלך. אל תהססו לפנות אלינו עם כל שאלה ועניין. HitSearch, כל מה שהעסק שלך צריך באינטרנט.